pensi a tutto quello che è successo fino ad ora. Viviamo poi farfalla. Non sopporto la noia, trovo sempre in mezzo. Che non sono solo qualcuno là fuori, capisci il meglio quello che tanto se no ci siamo. Dici di non lo sapere. Walkout, big walkout. Yo, what is that? Yo! אה, פתאום קפצו כל הצופים. Yes, I've been over late, like.
כן, הוא אנטרד גם. אני אגיד לך עכשיו, עכשיו יש בורדים, בגלל שכל המשטח הוא שחור. עוד מעט שזה לא יהיה שחור, אתה תראה את זה, אתה תראה למה. עכשיו אתה רואה את הלבן הזה בסוף החזירה? זה אומר שאין לו. תודה רבה, אני מחביא את המסך. מי שפה שהייתי לימה יצא, כי אני לא רואה. על הסוף בן אם אתה מסתכל על הסוף אתה מזהה אם בסוף ממש ממש בסוף איפה שכמעט יש דשא יש לבן זה אומר שאין בורדים עכשיו אין בורדים תסתכל רואה את הלבן הזה? יאללה, מקדיש לך, בן. יש פורדים. איקרדי, איקרדי! מה? ליגת אלופות! Just fire and fire through the desolate.
חבילה של סקי. אין בורד. תלחצי רגע. לא, אין לך, אין לך מה זה. אז מי? אז מי? עבוד איזה מוקאפ, משהו. משהו טוב, לא לי משהו טוב. חיביתי את המסך. יש לי אותו אבל שני איזה זין יש לי אנטרים הייתי עם היה רוב כבר אינדי יואו, אני לא מאמין, למה לא לא מאמין לי על זה אבל טוב
Έλειπε ο Μαζάλη. Άλλα χρόνια χθες. סיימנו זיו על הקדימה. מה חבילה אחת לכיף? יאללה, פתאום יצאו קו ברווח מטורף. יאללה, הסתמם. יאללה, לכו, לכו הביתה. Да, надо, да.